למה צריך ללכת כמו כולם? ולמה בשבילה תמיד צריך להיות מושלם? אנחנו דור של אנשים לא מסופקים, ואם תרצי אותי, תרצי אותו ואחרים. כי אם את חושבת שאת לא בעניין, את לא נמצאת בכוח, זה נהיה עניין של זמן. אז אם את לא רוצה, תקחי את החפצים, סתלקי מכאן בבקשה, אל תעשי לי פרצופים. אני אוהב אותך, את יודעת שזה נכון, תפסיקי לנסות לגרום למצוא סתם פתרון. למה שעצמך זה עושה לי קצת עצוב? ולמה אני מוכן להיות באמצע שוב? אנחנו לא תמיד הולכים אותו כיוון, זה לא מספיק אוהב בשביל לשבת לי על המצפון. לוקחת לך שני בגדים ונוסעת לחברה, חבל שלא חשבת מספיק לקחת ממך תקי. כשתביני שאני לא אחזור, עד מה עוד תרדו שנתיים ואת תחכי בתור, את תחכי בתור. למה שעצמך זה עושה לי קצת עצוב? ולמה אני מוכן להיות באמצע שוב? למה שעצמך זה עושה לי קצת עצוב? ולמה אני מוכן להיות באמצע שוב? להיות באמצע שוב?